אנחנו המורים של חיילי אוקטובר שנת 23. נפרדנו מכם רק לא מזמן בטקס וספר מחזור. היינו איתכם מתקופת הילדות ועד לבגרויות. חלפו השנים, לא הצלחנו תמיד לראות מה גדלתם להיות. וכשהגיעה אותה השבת באוקטובר 23, יצאתם להגן בגופכם על כל תושבי המדינה. יצאתם מיד, גם לצו 8 יצאתם בעוז, באומץ יצאתם בלי שום שאלות. לא חשבתם לבקש הקלות, יצאתם מיד. אתם חיילות וחיילי אוקטובר שנת 23, גדלתם במדינה שסועה ומפולגת, בלי עוגן, בלי ראש. אך אתם לא הבדלתם בין קודש לחול, לא עניין אתכם שמאל או ימין. כשלמעלה חיפשו להפיל אחריות, כבר הייתם בקו הקדמי. ולכן נעמוד ונצדיע לכם, בצניעות נתייצב לצדכם. את הבוסר אנחנו אכלנו, ואתם משלמים בדמכם. ואנחנו לנצח מורים שלכם, נזדקף ונרים את הראש. תודה על השיעור שלמדנו מכם באוקטובר 23. יצאתם מיד, גם בלי צו 8 יצאתם בעוז, באומץ יצאתם בלי שום שאלות. לא חשבתם לבקש הקלות. נכון, אין יונה של זית, אך אתם הדוגמה. לשלום בית קיבלנו שיעור, אזרחות למדנו בזכותכם. מה זאת בגרות? יצאתם מיד.